ערב טוב לכולם, אני מאוד שמח להגיע לאשקלון. אמר חפץ חיים, הוא בא פעם לזה מקום, אני אתן דרשה. אם מכל הציבור אחד יתחזק, זה יהיה מצוין. ואם אותו אחד שיתחזק זה יהיה אני, זה יהיה מעולה. אז גם אני אומר לכם, ברוך השם. השתבח שמו לעד, לומדים תורה תמיד זה טוב, ברוך השם. הנה רבותיי, בשבת האחרונה קראנו בפרשת וישלח. יעקב אבינו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו ויגע בכף ירחו. רבותיי, חז"ל אומרים, תקשיבו טוב, חז"ל אומרים, מה זה ויאבק איש עמו? מלמד שהעלו באבק ברגליהם עד כיסא הכבוד. מה זה המדרש הזה? תגידו לי אתם, אבק יכול לעלות עד כיסא הכבוד? רגע, האזור של כיסא הכבוד זה מקום גשמי ורוחני. מה קשור אבק בכיסא הכבוד? ואיך אבק יכול לעלות בכלל, אפילו תגידו לי 200 מטר, אני לא יודע איך הוא יעלה. איך? כמה שיאבקו והמאבק יהיה מאבק איתני, מה זה, מה יאבק ישימו עד עלות השחר, יבוא על אבק עד כיסא הכבוד. רבותיי, תדעו לכם, כיסא הכבוד, מה בא ללמד? חז"ל אומרים גדולה, זו תשובה שאני חשבתי עליה, בסייעתא דשמיא, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. המלאך שבא להילחם עם יעקב אבינו, מי זה היה? זה היה שרו של עשיו. הניצחון של יעקב אבינו זה במילה יעקב, עקב. הוא תפס את עשיו בעקב, רמז לעקבתא דמשיחא, הדור האחרון, זה אנחנו. מה הוא תפס אותו? הוא תפס אותו, את עשיו הזה, את הסמ"ך מ"ם הזה, שלא יפריע לעם ישראל לחזור בתשובה. יעקב תפס לעשיו ברגל, ומה עשה המלאך? גם כן ברגל. מה עשה לו? וירא כי לא יכול, וגע בכף ירחו. הופה! הוא רוצה להחזיר מאבק. רבותיי, המאבק של יעקב אבינו היה עד עלות השחר, עד שיבוא הגאולה, עד שיתחיל להאיר אור החמה, אור השמש, להאיר אל העולם. איך כתוב בפסוק? כי הנה חושך יחסה ארץ, וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני כבודה לך יראה. בדור המשיח, רבותיי, חושך יחסה ארץ. חושך של כפירה, חושך של ירחם השם איזה עבירות ואיזה שטויות. ערפל לאומים, איזה ערפל! ממשלת שמד, רוצה לעקור כל דבר שבקדושה. רבותיי, אנחנו לא מפחדים מאף אחד. אמן לא עשה לנו את זה, טיטוס לא עשה את זה, סנחריב לא עשה את זה, ולא נבוכדנצר, בוודאי בנט לא יעשה את זה. זה פשוט. עמדנו בגלויות של גויים, לא הצליחו. הם יצליחו, שטויות! רבותיי, תדעו לכם, יעקב אבינו כשנפגש עם עשיו, אתם יודעים מה אמר לקדוש ברוך הוא? הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. שואלים חז"ל, מיד אחי מיד עשיו, למה כמה אחים יש לך? אחד וגם הוא היה מיותר, חבל שנולד בכלל, רק צרות יש ממנו. מה זה מיד אחי מיד עשיו? תגיד מיד אחי ומיד עשיו. אומרים חז"ל, הצילני מיד אחי שמתנהג איתי כמו אחי, ותציל אותי מיד עשיו שמתנהג איתי כמו עשיו רשע. רבותיי, על שתי בחינות הללו התפלל יעקב אבינו, לא על עצמו, על כל הדורות. יעקב אבינו ראה את כל הדורות, הוא ראה אותנו. אתם יודעים ממה הוא פחד הכי הרבה? הכי הרבה ממיד אחי. רבותיי, למה מיד עשיו? עמדנו שם יפה מאוד במרוקו ובצנעה ובעיראק ואני יודע מה, באלג'יר ובפרס, איפה שאתה לא רוצה. אף אחד לא הצליח עלינו בכוח. עם ישראל פשט את צווארו למוות. אתם יודעים, יש פסוק בתורה שאומר, אשריך ישראל. זה בפרשת. וזאת הברכה, שם כתוב, אשריך ישראל, מי כמוך עם נושה באדוני, מגן עזריך, אשר חרב גאוותיך ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותימו תדרוך. שואל הגאון מווילנה, תשמעו שאלה מבהילה, מה? מה כתוב פה? אשריך ישראל, מי כמוך עם נושה בשם, זה הבנתי. חרב גאוותיך? מה? גאוותו של מי זה החרב? של עם ישראל או של עשיו? עליו נאמר על חרבך, תחיה, מה לנו ולחרב בכלל? דבר, יעקב אבינו שאמר, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, תרגום אונקלוס, בצלותי ובעודי. מה זה חרב וקשת שלנו? זה התפילה.
מה זה חרב גב אצלך? שואל הגרא, תשמעו תשובה. עונה הגאון מבין לשים לב ללשון הפסוק. אשריך ישראל, מי חמוך עם נושם השם. מגן עזריך. אשר חרב גאוותיך, מתי חרב גאוותיך? בזמן שיקחשו אויביך לך. האויבים רוצים להכחיש אותך מאמונת אבותיך. תשמור שבת, נהרוג אותך. על מה אתה נהרג עד שחיללתי שבת? מתקרבים לחנוכה. רבותיי, המדרש אומר שבחנוכה, על מה הם גזרו? על מה? חודש, אל תקדשו את החודש. שבת, אל תשמרו שבת ועל מילה. אומר המדרש, מעשה באישה אחת, שהיה עשו לה מול את הילדים, ומעלה את בנה, ולא עשתה חשבון לאף אחד, אמר להם, תמותו. לא מעניין אותי מכלום. ומה עשתו לה? לקחו אותה וקשרו את התינוק בידיה, וזרקו אותה מקומה גבוהה למעלה, במגדל למעלה, ביחד עם הבן שלה למטה ומטה. ושכל אחד היה יוצא שם להרג, על מה אתה נהרג? על ששמרתי שבת. על מה אתה נהרג? על שמלתי את בני. על מה אתה נהרג? אומר הגאון מווילנה, זה הפשט. אשריך ישראל, מי חמוך עם נושב אדוני, מגן עזריך אשר חרב גאוותיך, מתי חרב גאוותיך? בזמן שיקחשו אויביך לך, רוצים להכחיש אותך מאמונת אבותיך. ואתה, על במותם אותי דרוך, אתה עומד בגאווה, אתה לא אימאלה, בואנה, אני שמרתי שבת, קח, תחתוך לי את הראש, בגאווה אני צריך לחתוך לי את הראש. זה הגאווה שלנו. רבותי, יהודים נשרפו על המוקד בשמחה. יש עדות שכתבו אותו בספרים הקדושים, מלא, מלא כתבו. הרב חידה הביא את זה. שכל מי שנהרג על קידוש השם, לא מרגיש שום צער במותו. שום כאב. שום כאב. אבל עם ישראל לא אכפת להם להרגיש את הכאב. הם מוכנים למות. כי עליך, הגמרא במסכת גיטין, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה. הורגנו, מוכנים להרג בשבילך. זה עם ישראל. מי יכול עלינו? תגידו לי, זה רציני. באיזה בנט אחד, באיזה רוסי שהוציא אותו מהקרח, זה מה שיעשה לנו בעיות. סב אותנו בחייתק. תחזור לדוב הקוטב שם, שיקפיא אותך חזרה. תן לנו ללמוד תורה, תן לנו ללמוד תורה. מה אתה באת לבלבל את המוח? גדלת ברוסיה הסובייטית שהפריעו ללמוד תורה, באת לעשות לנו את זה פה? תעזור אותנו בשקט. אבל זה העבודה שלנו. עכשיו אנחנו מקדשים שם שמיים. רגע, מה הם עושים? אנחנו עושים מלחמה. מה המלחמה שלנו? לא מכות, לא מקלות, לא צעקות. לא, זה לא דרכה של תורה. מה אנחנו עושים? הם רוצים להפריע ללמוד תורה. אנחנו נעשה עוד יותר שיעורי תורה. אנחנו נביא עוד יהודי לשיעור תורה. עוד יהודי תקח את חברה שלה לשיעור תורה. עוד יהודי תחזק את חברה שלה בתארת משפחה. עוד אחד ייקח משפחה לשבת, שיראו מה זה שבת קודש. אנחנו כך ננצח, רבותיי, חושך לא מגרשים עם מקלות. חושך מגרשים עם טיפה אור. מעט מן האור מגרש, הרבה מן החושך. רבותיי, זה מה שהיה אצל המכבים. היהודים מסרו נפש. היהודים נלחמו עד טיפת דמם האחרונה והם ניצחו. נתת רבים ביד, אסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים. גיבורים ביד חלשים. אתם יודעים מה זה גיבורים ביד חלשים? רבותיי, אתם מתארים לעצמכם איזה מלחמה זו הייתה. זה היה בדיחה. מי הלך להילחם? יש אחד הדברים הכי מעוותים בעולם. נכנסתי פעם, הייתי עושה את המסיבות ביהוד בחנוכה, אז נכנסתי שם לסופר גדול ביהוד, לא זוכר איך היו קוראים לו, אז נכנסתי שם לסופר, ורציתי לקחת לקנות, להזמין סופגניות למסיבה. אני רואה שבוע הספר העברי. טוב, בטח שבוע הספר העברי, בטח ספרי קודש. אני ניגש ואני רואה, איזה ספרים, ירחם השם, ישמור ויציא. איזה מחברי ספרים, כולם כופרים. פתאום אני שמחתי, אמרתי, או! ספר על חנוכה, על המכבים. אבל מיד נהיה לי חושך בעיניים. מה אני רואה? יהודה המכבי. איך ציירו את יהודה המכבי? תראו כמה משקרים. את יהודה המכבי, אתה רואה תמונה של בן אדם עם שיער כזה גודל ככה, טלטלים, בלי חולצה, בלי גופייה, כנסיים קצר, שרירים, חזה ככה, חזה כזה ככה, חזה התנופה, שוק הימין, ריבועים של ורד הגליל בבטן, כנפיים בצדדים, חצר לא נוצות עוד מעט שיעוף. ואני עומד ושואל, תגידו לי אתם, לכהן מותר ללכת עם שיער ארוך?
כהן שלא הסתפר 30 יום ונכנס לבית המקדש חייב מיטה. כהן עושה קעקוע? כתובת קעקע לא תיתנו בבשרכם, משרתי השם. מטורפים, שרירים, מה קשור שרירים? רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. 100 אנשים, אתם יודעים מה? 100 אנשים ממכון וינגייט יוצאים עם השרירים ומחליטים, אנחנו הולכים להילחם בארצות הברית. אתם יודעים איך ילחמו איתם? עם הסטוס הריסוס, עשו להם פליט. אתם יודעים מה זה הייתה המעצמה יוון? יש לכם מושג? רבותיי, המעצמה שנקראת יוון, הייתה בנויה כמו, אי אפשר לתאר את זה, כמו הנאצים, כמו גרמניה, זה חיילים הכי מושמעים בעולם. והיו להם פילים מלומדי מלחמה. פיל, ועליו יש כמו בית כזה, יושבים בפנים חיילים עם חיצים, עם כידונים, עם מה שאתם לא מדמיינים, רבותיי. ועם ישראל, למי באים? באים לך כמה כהנים מבית המקדש שלא למדו מלחמה. מי שלא יודע, כהנים אף פעם לא יוצאים למלחמה, כי אסור להם לתמל למתים. הם לא יודעים מה זה מלחמה, אין להם שום קשר למלחמה. והם יוצאים למלחמה, רבותיי, והפסוק חז"ל אומרים, חלשים, גיבורים ביד חלשים, חלשים. מה אתה מצייר לילדים? שרירים. מה אתה עובד עליהם? ומה הילדים חושבים? הוא היה חזק, אז הוא ניצח אותם. מה הקשר? כתוב מפורש, חלשים. וגם אם יהיו חזקים כדבריך, שיהיה חזק ככל שיהיה. אין לך נשק כמוהם. אין לך כלום. הם הלכו הביאו כלשונים, מזלגות הביאו להילחם. יש היגיון שהם ינצחו, רבותיי, פילים מלומדי מלחמה. זאת אומרת, זה פיל מלומד, הפיל נלחם איתך. הפיל, אומר המדרש, היה בא, תופס אותך עם החרטום שלו, עם האף, זורק אותך. תופס בן אדם, מעיף אותו, דורך על אנשים. אתם מתארים לעצמכם איזה סוג של מלחמה הייתה שם? פרשים, סוסים, פילים, רגלי, מה שאתה מדמיין. ורבותיי, אלה באים ומנצחים אותם. אין בזה שום קשר למציאות. זה נס מוחלט. אבל מנסים לשקר אותנו. תרבות יוון, רבותיי, התרבות של יוון, מה זה? ספורט, תרבות הגוף, ספרטה. קוראים ספורט? ספרטה, זה בא מיוון השם הזה. שם זה הייתה תרבות הגוף. והכניסו לנו את זה לפה למדינה, כדור עגל, כדור סל, כדור עף, כדור זה, כדור הוא, כדור מים, כדור לא יודע מה. תגיד לי, מישהו מכם יודע, רבותיי, כמה טירוף יש בדבר הזה שקוראים לו כדורגל? איך אדם יכול לא לחשוב? אני לא אומר, אני לא בא לתת לאף אחד מוסר. אבל אני בא לחשוב איתכם ביחד. רבותיי, איך אפשר לאהוב משחק כזה שיוצר קוטביות בעם ושנאה? אנשים, האוהדים של קבוצה הזו שונאים את הקבוצה ההיא. אנשים סיפור, אני לא ידעתי עד כדי כך. אני תמים, לא מכיר כלום. אני מכיר את הגמרא, אני מכיר לימוד, אני מכיר בית כנסת. אני לא מכיר. אמרו לי הרב, קבוצות, לא זוכר את השמות, מכבי חיפה מול המכבי ההוא, והכי מצחיק בעולם, מכבי. איזה שם לקחו? מי כמוך באלים השם? לקבוצת כדורגל שזה יוון. למה אתם משקרים אבל? למה אתם עושים את זה? זה כמו שיקחו עכשיו נאצים יקרו לו יהודי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מכבי? איך מכבי? והכי מצחיק, אני תמיד אומר, מכבי תל אביב. בכדורסל, קלק מכבי תל אביב, אין שם אחד מתל אביב, כולם מאפריקה, כולם כושים. איזה תל אביב? לא, זה של תל אביב, קנו אותם, יש בזה הלכה. אם קנית אותו, הוא בקבוצה שלך, אז זה, הוא שייך לתל אביב. תל אביב, בנה, זה, יש לו שפתיים בעובי כזה. הוא בא משם, מג'אנם הוא בא, גוי גמור. מה הקשקושים האלה? עובדים עלינו בעיניים, מטורפים אנשים. אנשים הולכים מכות, אמרו לי הרב, אנשים קבעו קבוצה עם קבוצה, אחד התלמידים שסיפר לי, קבעו איתם מקום והולכו מכות רצח באמצע הרחוב, על מה? למה אתה אוהב את הקבוצה? מה אתה משוגע? רבותיי, תגידו לי אתם, מה זה עושה? כמה חילולי שבת יש מהמשחק הכדורגל? תגידו לי אתם. כמה צרות זה מביא לנו? כמה פעמים שאנשים נמחצו ברגליים? ובאיזה רגע אנשים מושבים שם? הרי באצטדיון כדורגל יש הלכות. אין שם גג. זה להבדיל, להבדיל, להבדיל. בבית המקדש לא היה גג. אנשים שואלים, איך כהנים עמדו שם? ואתה באצטדיון, קרה לך, בגשם אני יושב. אתה אומר לבן אדם, תגיד אמן, יש מר הבא מברך בקול. תגיד, אין לי כוח. אני פוגש אנשים, מה נשמע? מה? מה?
מה יש לך? כתורגל, כתורגל. מה? מה, מישהו בעד בכדור חסך בתור הגרון? לא הייתי במשחק. נו, מה היה שם? ענני, מה היה שם? לא, צעקתי, צעקתי. תגיד לו ביום כיפור, תצעק בתפילה, תתפלל בקול. אין כוח. אתה עוד בני אדם שרצים עם שערות ברגליים, יודע לבעוד, במקום להעוד את האבא שלך, את המלך הגדול, הגיבור והנורא הקדוש, המוח עובד. המוח עובד, תגידו לי אתם. שאלתי מישהו, אמרתי, תגידי, מה זה התספורת החדשה שכולם עושים? קרחת פה ופה צלחת. בדיוק, איך? מה זה? אני רב, מה, אתה לא יודע, כך, עד כדי כך אתה לא יודע? אמרתי, הוא לא יודע לדולר, מה תיתה הלכות האלה? תגיד לי. אמר לי, יש אחד, קוראים לו מסי. סמך ממי, מסי, מם סמך, סמך ממי, מחה אסמו. אולי מחה אסמו זה יצא מסי גם. מחה אסמו, כן. רבותיי, אנשים מועדים אותו, ואיכשהו מסתפר, מסתפרים אחריו, וצועקים מסי. רבותיי, אתם יודעים שהבן אדם הזה תורם כסף לארגוני טרור להרוג אותנו? אתם יודעים על זה? איך יכול להיות, רבותיי, היטלר עכשיו קיים, ואני אוהד אותו? רבותיי, אנחנו מטורפים. רק תזכרו דבר אחד. יוון, איך כותבים יוון? יוד, וו, נון. יוד, שימו לב, היא קטנה. וו יותר ארוכה, נון הכי ארוכה. היצר רע, מה אומר לך? תתחיל בקטנה שלי, אחרי זה וו, אחרי זה נוכל לך תוך האדמה, תדאג, אחריי. ככה זה עובד. רבותיי, יעקב אבינו נלחם עם מלאך. אתם יודעים על מה? עלינו. הוא נלחם עלינו, עליך, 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 עליי, עלינו. על העקבתה. והוא מנסה לתפוס לו בעקב. והוא פגע בתמחין דאורייתא. רבותיי, יעקב אבינו אומר, חביבי, אני לא אבטר לך. הוא מעלה אבק עד כיסא הכבוד. מה הוא מנסה? להסתיר את כיסא הכבוד. אל תאמינו בתשובה. אח שלי, אתה עשית, אני צריך רבה לבן אדם? עשית מלא עבירות. נראה לך שאתה יש לך תיקון, אתה משוגע? מסתיר לך את התשובה. אומר לך, אתה לא יכול לחזור בתשובה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם. יש אנשים שעובדים את הקדוש ברוך הוא ומגיעים לייאוש. אין להם שמחה בעבודה. השבוע נכנסה אליי בחורה אחת, יש לי קבלת קהל, עוד הרב, מה קרה? השם לא אוהב אותי. או, יודעת גם מה הקדוש ברוך הוא אוהב ומה הוא לא אוהב? אמרתי לה, למה? אני לא יודעת, אני לא מצליחה לעבוד אותו. אמרתי לה, תספרי לי, מה לא טוב? אמרתי לי, שנתיים אני בתשובה. אמרתי לה, או, אז בטח שהוא שמח. לא, לא מצליחה. במה את לא מצליחה? שימו לב, אני קמה בבוקר ואני אומרת, זהו, אני אתפלל ליום שחרית, ואני לא מתפלל שחרית. אני אומר, טוב, מנחה, ואני מתפלל מנחה. ערבית, ולא מתפלל ערבית, בסוף לא התפללתי בכלל. אתה מבין? וככה זה קורה לי מלא. אמרתי לה, זה העבירות שלך? שרייך ואשריך הלקח. תגידי לי, כמה התקדם בשנתיים האלה? אמרתי לי, מלא, מה? אמרתי, למה את לא רואה את זה? אני רוצה לגלות לכם סוד. רבי ישראל, בעל שם טוב, עליו ושלום, זכות להגן על כל ישראל. רבותיי, תשמעו מה אומר הבעל שם טוב. בורא, היצר הרע לא רוצה שתעשה עבירות. מה? הוא לא רוצה שתעשה עבירות. למה? שימו לב, כשהוא נתן לך לעשות עבירה, הוא לקח, היצר רק שנתן לך לעשות עבירה, הוא לקח איזשהו סיכון. למה? כי אם אתה תעשה עבירה ואחרי זה אתה עושה על זה תשובה, והתשובה מהאהבה זה נהפך לזכות. זכות. אז הוא לקח פה איזושהי ריזיקה. מה הוא כן רוצה? אתם יודעים מה הוא רוצה? הוא רוצה שאתה תתייאש. וברגע שאתה תתייאש, כולך שלו. כשאדם מתייאש, מה הוא עושה? זורק הכל, ויצר הרע אומר, שתבח שם הולד. זה כולו שלי, כולו שלי. זה מה שהוא רוצה. ואנשים, רבותיי, מאמינים לשטויות האלה, חושבים שזה יצר טוב. תשמע, אני דפוק. מה? תנסה לשמוח במה שעשית. ואני רוצה לומר לכם, תקשיבו כמה זה אמיתי. אנשים אומרים, שמע, אני בדיכאון, אני לא מצליח, אני לא לומד תורה, אני לא זה, אני לא שומר עיניים, אני לא פה. רגע, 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 רגע. אני בדיכאון. שאל אותך שאלה. זאת אומרת, בן אדם, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם אתה באמת אחד כזה, כזה איכותי שמבין ברוחניות ואוהב רוחניות ופוגע בך עבירה, ואתה עצוב בגלל העבירה, נכון? אתה עצובה בגלל העבירה, אחותי, נכון? אתה עצוב בגלל העבירה. שנייה. זאת אומרת שאתה מספר לי במילים אחרות שאתה כזה צדיק, שאתה מאמין ברוחניות עד כדי כך, שבגלל שפגמת כואב לך. שנייה. אוקיי, אני איתך. אבל בוא נעשה טסט.
צ'קינג, בדיקה. בוא נראה אם אתה צודק. יעמדו דבריך, האם לא. איך נבדוק את זה? אם אתה מעריך רוחניות, אשאל אתכם שאלה רבותיי. מה יותר גדול, עבירה או מצווה? הרמ"א כותב בספרו, תומר דבורה, רבנו משה קורדוברו עליו השלום, ענק שבענקים היה, שאריזה להעיד עליו שהוא מת בלי עבירה. לא חטא בחיים שלו. היה אחד עם גדולה מקובלים ביותר שהיו בצפת. הרמ"ק כותב בספרו תומר דבורה שהעבירה היא חלשה מאוד. אין לה כוח לעלות למעלה. לא יגורך רע. היא לא עולה למעלה. היא נתקעת באמצע הדרך. אין לה מצב לעלות לעולמות העליונים. מצווה עולה למעלה. אומר, דע לך שהמצווה היא הרבה יותר גדולה מהעבירה. אז אני שואל שלמה יותר גדול מצווה ועבירה? מצווה. עכשיו אשאל אותך שאלה, אתה אומר שאתה כזה בן אדם איכותי שמפריע לך שחטאת ולכן אתה עצוב ואתה בדיכאון. שנייה. אז אתה בן אדם איכותי כזה שאתה באמת מעריך רוחניות. תגיד לי, היום בבוקר שאמרת רק את המילים הראשונות שקמת מהמיטה, מודה אני לפניך המלך חי וקיים שחזרת בנשמתי בחמלה, רבה אמונתך. נטלת ידיים כמו יהודי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, קיימת הלכה בשולחן ערוך? כן. הגבעת את ידיך ואמרת ברוך אתה השם. כמובן אחרי שהלכת להתפנות, כן? אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה השם אשר יצר את האדם. אלוקיי, נשמה שנתת בי טהורה. סיימת עד מחר, ברוך השם, אתה השם מחזיר שמות וגרים מתים. בירכת את ברכות השחר. הנחת תפילין, תלית, תפילין. התפללת 18. קראת קריאת שמע דאורייתא. אתה יודע כמה מצוות עשית? יש לי מישהו מושג, רבותיי, כמה ברכות, קדושה, קדישים. יצאת עשיר, אני שואל, רקדת כל הדרך? יש לי מלא מצוות, בואי נה, אני עשיר. כן או לא? בלבולי מוח, שום כלום. סימן, שאתה מבלבל את המוח, בכלל לא מעריך רוחניות. אז מה אתה מספר לי שאתה עצוב בגלל העבירות? רק תדע לך, באמת, אתם יודעים מה האמת מאחורי הדברים? יצר רע מוחלט. הוא רוצה לייאש אותך. נפלת, קום. זה רבותיי היצר הרע של אחרית הימים. שימו לב, היום הרבה אנשים בדיכאון. זה היצר הרע של אחרית הימים. אל תהיה שמח. בתורה מזהירה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ומטוב לבב ומרוב כל, חס ושלום ועבדת את מי את אויביך. אתה יודע איזה אויב אתה תעבוד? את היצר הרע אתה תעבוד. רבותיי, אדם חייב בחיים שלו לעבוד מישהו. או יצרי, או יוצרי. תחליט אתה. או שיהיה וו באמצע שזה יוצרי, וו זה מסלול. יש לך כיוון? או יצרי, אתם יודעים מה כתוב על יצרי. לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. מה נאמר על הצדיק? היה כעץ צתול על פלגי מים. שפריו ייתן בעיתו ועליו לא ייבול, כל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. ראיתם פעם רבותיי עץ שהולך טייל? עץ נמצא בתל אביב. אומר פתאום בואי אני כבר 30 שנה בתל אביב ונמאס לי, נראה לי אני קופץ לירושלים, נגמר לי אז אין לי כוח. לא תראו דבר כזה רבותיי העץ עומד. איתן, נותן צל, מוציא פירות, שתבח שמו לעד, לא ימיש מעשות פרי. איזה יופי! רבותיי, הרשעים למה דומים? הצדיק דומה לעץ. הוא לא מחפש איפה להסתובב. יש לו את המסלול שלו, בית כנסת, תפילה, הביתה. הוא לא צריך כלום, יש לו את כל העולם. הוא מאושר, טוב לו! כי הוא יודע להעריך את מה שהוא עושה, הוא נהנה מדף גמרא, הוא נהנה מההלכה בשולחן ערוך, הוא נהנה ללמוד בית יוסף טור, ללמוד אחר כך את הבית יוסף, את השולחן ערוך עם כל נושא הכלים. הוא יוצא מלא, פוינה, הוא לא רוצה לקום מהספר. הוא שוכח לאכול, הוא שוכח לישון, הוא שוכח את עצמו. אבל לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. אתם יודעים מה זה כמוץ אשר תדפנו רוח? אתה זורק את החיטה באוויר, יש מוץ, זה קש. הרוח לוקח את הקש לאן שהוא רוצה. אתה יכול להגיד לי מההתחלה לאן הקש יעוף? בחיים לא. לאן שהרוח תלך, הוא ילך. ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה. רבותיי, אנשים יוצאים מהבית, מה אני עושה היום? בוא נראה. בוא נזרום. היום זה נהיה דור הזרימות. תזרום, אחי, מה יש לך? אתה לא זורם, תזרום. תראו איך יצר הרע עובד. בן אדם ירד מהבית, פתאום עובר האוטו של הרב שנותן שיעור בבית הכנסת. בוצ'ט! רוצה לבוא לבית הכנסת, הנה אנחנו עם האוטו, בוא ניקח אותך לשיעור. כמה זמן זה? שימו לב כמה שאלות. מתי זה מתחיל? 5 דקות. כמה זמן זה? 30 דקות. יש שם תה? כן. קפה? תה? עוגות? כן. ומה אחרי זה? אחרי זה תלך. אני אראה. תיסעו, אני אבוא.
הוא לא יבוא. שימו לב רבותיי לסיטואציה, חצי שעה, סיטואציה שנייה. הוא יורד למטה, פתאום הוא ירד שנייה למטה, סתם, אתם יודעים, לעשן סיגריה או להוריד את ההשפעה, נעצר לידו רכב. מומו, מה העניינים אחי? עלה, עלה, לאן? זרמנו, מה אתה שואל שם? עלה. הוא עולה, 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 עולה. איפה הם נסו? לאילת. תוך שנייה הוא באילת, הוא לא יודע איך הוא הגיע לשם, הוא לא יודע איך הוא חוזר משם. הוא תקוע שם. כמות אשר תהיה לפיינו רוח. אין לו מסלול, לא יודע מה רוצים בחיים שלו. זרום לו, מה אתה כבד אתה? זרום, מה תהיה כבד? זרום! אני אספר לכם משהו. אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו בזמנו, כשהוא התחיל עם הבעלי תשובה, אז בהתחלה, יש בית כנסת בפרדס קץ, ברחוב צייטלין, יש שם בית כנסת, ששם הוא היה עושה, בהתחלה, לפני שהתחיל את כל הפעילות, היה עושה תהילים בערב שבת, בליל שבת. היה הולך ומקבט את כל העבריינים שבפרדס קץ, בואו, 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 והיה עושה שם מלא הוגות, מלא שתייה, וקוראים את כל התהילים בליל שבת. ככה היה כל שבוע. ולאט לאט היו באים נאספים, נאספים, שבת, שבת, נהיה ממש למעלה ממאה איש. כל שבת. אוכלים, שותים, קוראים תהילים, שתבח שמו לעד. והנה רבותיי, שבת אחת, הוא הולך ברחוב, והחבר'ה איתו, לכיוון בית הכנסת, לקרוא תהילים. פוגשים איזה מישהו, החבר'ה, דודו, מה העניינים, אחי? וואלה, סדר, גמור, גמור, מחוק, מחוק, מחוק. מה יש לך? אני כוח, עבדתי כל השבוע, עכשיו לך, אני כוח לזוז. תבוא איתנו לתהילים. איזה תהילים, אחי, גמור. עולה למיטה, נרדם. אם יהיה לי כוח, נראה, אני אבוא. שימו לב, רבותיי. נגמר, הלכו לתהילים, הוא לא הגיע כמובן, הגיע יום ראשון. אחד מהחבר'ה של, של, של אחי, פוגש את אחי. הרב, אתה חייב לשמוע צחוק של החיים. מה קרה? צחוק של החיים! אומר לו, מה קרה? אתה זוכר את ההוא, גמור, הרוג, מת, השכבה, חבר'ה קדישה. אתה זוכר אותו? אומר לו, כן. מה קרה? הרב, תשמע צחוק. הוא אמר שאין לו כוח להגיע לבית כנסת שתי מטר מהבית, לקרוא כמה מזמורים ולחזור. אתה יודע מה קרה לו בליל שבת? מה קרה? אומר, חבר'ה, הסתלבטו עליו. חברים שלו, התקשרו אליו. דודו, מה העניינים, אחי? מה אתה גנוב? שמו מוזיקה ברקע. אנחנו באילת, חבר'ה, בירות. אל תשאל כל השטויות של העולם, תגיע. מה להגיע, אני גמור. נראה, תהיה כבד, זרום, תעלה על האוטו. האוטו, הוא עלה על האוטו ונסע שש שעות עד אילת. ולא דובים, ולא יער. סתם בטוח, אין שם אף אחד. הוא נסע שש שעות וחזר שש שעות. ואין לו כוח לבוא לבית כנסת חמש דקות. שימו לב, איך יצר הרע שולט, שולט, שולט על האדם, לוקח אותו, פתאום יש לך כוחות, פתאום אתה... אבל אני אשאל אתכם שאלה, ילד קטן, אתה מעיר אותו לבית ספר? הוא פתאום לא שומע. חמש דקות, חמש דקות. לאט שתוציא אותו מהמיטה, הוא צריך את המעיים. שימו לב רבותיי, הוא לא מסוגל לקום, נכון? ביום שיש לו טיול. נוסעים לטיול. והנסיעה בשש, הוא כבר בארבע מעיר אותך. אבא! מה קרה? אבא מאוחר. ארבע בבוקר עם ההול. שלא יברח לי עשה, אבא תעזור נכין דתיק. תגיד, אתה משוגע! אני כל יום קרב אותך עם משפחת אל מהמיטה. איך קמת כבר? לא, לא, אבא, אבא, איזה אנדרנלין, מה קרה? מה קרה? יצר הרע עובד טוב. רבותיי, אנחנו כבדים. צריכים לדעת, רבותיי, להכיר במציאות שלנו. יש יצר הרע, נכון? וצריך להכיר בזה. וצריך לדעת שכנגד זה יש בורא עולם. ואני הולך איתו. נכון שיצר הרע יש הרבה הרבה קרדיט בעולם הזה? כולם עוזרים רק ליצר הרע. תסתכלו, העולם הזה זה משחק בית ליצר הרע. זה משחק חוץ ליצר הטוב. אתם יודעים שמשחק בית מצליחים יותר, למה? יש שועדים, אתה רגיל לשטח. משחק חוץ זה בעיה. בוז וזה, לא הולך. אבל אתה היום בעולם הזה, יש רק בוז לדתיים. דוסים, דוסים. אף אחד לא יודע אותך. ברחוב, מודעות של מה יש ברחובות? שיעור תורה, תפילת מנחה, זמן קריאת שמע. זמן קריאת שמע. מועדונים, סרטים,
אני יודע מה, כל מיני נופשים, מה יש ברחובות לראות? תגידו לי אתם, רק עולם הזה. יש ליצר הרע, רבותיי, יש לו פור על היצר הטוב בהמון. אבל תדע לך דבר אחד. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת ולין. כך גמרא בבתרא, כשהוא אומר לאיוב. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. התורה, רבותיי, בונה את האדם. מי שיסתכל על אנשים שבעברם היו ברחוב והיו בכל מיני דברים הכי נוראים שיכולים להיות, עבריינים, ומה שאתה רוצה. לא, יש כאלה חושבים שרק עבריינים חוזרים בתשובה. טייסים, טייחים, מה שאתה רוצה. לא מעניין. הבן אדם, רבותיי, נהיה מישהו אחר לגמרי. שונה. כי התורה בונה אותו. אבל בד בבד עם זה, כל אחד צריך לדעת. אם אתה באמת רוצה להצליח, ראיתי בעלי תשובה, שבאמצע הדרך התגלשו החוצה. למה? לא היה להם מורה טוב. יש כאלה לא רוצים שיהיה להם רב. הם רבנים לעצמם, הם מחליטים מתי לעשות ומתי לא לעשות, מה לעשות ומה לא לעשות. רבותיי, אדם שנכנס למכון כושר בלי מדריך, הוא יכול גם לאבד את החיים שלו וגם להיות נכה. הלו? אין, לא משתוללים, אתה צריך לדעת. הוא בא ישור, רוצה להרים לך 100 קילו. טוב, אתה תרים, הוא עושה את זה בשכיבה. הוריד, עכשיו הוא לא מצליח להחזיר את זה חזרה. יורד לו על החזה, אח שלי, מת במילוי תפקידו. מה עשית, אתה מהבול? מה זה, ככה עושים? שוגע לגמרי. לא, מאמן אומר לך בזה, אתה לא נוגע, אדוני, תמתין. קח את המשקולות של השלוש קילו, ואתה... מה, אתה מסתדת עליי 3 קילו? אדוני, אתה רוצה לקבל דלקות בשרירים? אתה רוצה להיות חולה? באת לפה להיות בריא או להיות חולה? בוא, חכה לשמה. אני אגיד לך מתי לעשות. כשאנחנו, רבותיי, נדע שמי שחוזר בתשובה הולך בדרך נכונה, עם מדריך צמוד, לא זז לא ימינה ולא שמאלה, ומדריך צמוד שיהיה מדריך טוב, שמכיר את הדרך, שיודע אותה, שיודע לעודד אותך, ולא לרדת עליך, לעודד אותך. להגיד לך שאתה מסוגל, שאתה יכול. להגיד לך, גם אם נפלת, תמשיך לעבוד. הכל בסדר, בן אדם, זה רק אומר שאתה בן אדם. מה, אנחנו מלאכים? דוד המלך אומר, ואני לצלע הנכון. אני מוכן לנפילות. אתם יודעים, רבותיי, אדם שמוכן לנפילה? לא שמוכן לנפילה, אני מסכים לנפילה, אני לא אתן לעצמי ליפול. אבל להיות מוכן לנפילה, אני אשאל אתכם שאלה, יש כל מיני הרי סוגים של לוחמה, יש קונג פו, יש קראטה, יש ג'או ג'יצו, לא משנה. אתם יודעים, אחד הדברים הכי גדולים שלומדים בשיטות הלוחמה, מה זה? ליפול נכון. אתה יודע, אם אתה נופל לא נכון, אתה מת. אבל אם אתה יודע ליפול נכון, נפילה רק כמה שנקרא, וופ, הוא נופל וקם חזרה. אוי ואבוי למי שלא יודע ליפול נכון. בנפילה הראשונה הוא גמור. רבותיי, תדעו לכם, במלחמה עם היצר, צריך לדעת ללמוד ליפול נכון. גם אם נפלת בנפילה הכי גדולה בעולם. הכי גדולה בעולם. אתם יודעים מה אמר? רבותיי, זה מבהיל. היה דור של נפילים. אתם יודעים איזה דור של נפילים? הדורות של הבעל שם טוב, של בעל התניה, של החוזה מלובלין, של היהודי הקדוש, של רבי ישראל מרוז'ין, של המגיד מקוז'ניץ, של... רבותיי, זה מבהיל. רבי נחמן מברסלב, הוא אומר ככה, אני, אבל הוא אומר על עצמו, אני, גם אם מחר, חלילה, אפול באבון הכי חמור בתורה אחרי דקה, אקום וארקוד. שמעתם מה זה נקרא עבודה? מה, אני לא מבין מי אני? אני בן אדם. אוקיי, נפלתי, קמתי. בשביל מה נבראה התשובה בעולם? תגידו לי. לעיזים, לכבשים, לבני אדם. כמובן שאני לא אומר אחטא ואשוב. אני לא הולך לחטוא ואומר, מה יש תשובה? אני אחטא ואני אשוב. האומר אחטא ואשוב אין מספיקין בידו לעשות תשובה. אבל מסביר בעל התניה, מה זה מספיקים בידו שכן מבינים? הוא לא יכול לחזור בתשובה. אומר בעל התניה, איזה שטויות, אין דבר כזה שלא, שאי אפשר לעשות תשובה. אתה יודע מה פירוש שאין מספיקים בידו? אומר בעל התניה, מספיקים בידו, לא יהיה לו סייעתא דשמיא, אבל אם ידחוק לחזור, ודאי שמקבלים אותו. אין דבר כזה. אין דבר העומד בפני התשובה, תכניס לראש שלך. לא משנה על מה חטאת. לא משנה מה עשית. עבירה הכי חמורה בתורה. אתם יודעים? יש אחד יכול לבוא ולומר, כן, תשמע, יש תשובה, אבל תשמע, יש גבול. מה, יש 3 עבירות החמורות שמי שעובר אותן, אז כתוב שזה ירק ואל יעבור אפילו. אז אם אחד דבר על 1 מ-3 האלה, עבודה זרה גלויות שחרור דמים, תשמע, לכאורה הוא גמור. פתאום.
היי רבותיי, כתוב בפסוק תשב אנוש עד דקה. ותאמר שובו בני אדם. תשב אנוש עד דקה, דכדוכה של נפש. זאת אומרת, גם אם אדם חטא, וחטא כל החיים שלו, אומר הרמב״ם, ברגע אחד לפני מותו עשה תשובה, לא מזכירים לו אפילו חטא אחד מכל חטאיו. שמעתם מה אומר הרמב״ם? מבין על הרעיון. תראו מה כוח של תשובה גדול. ואומר הרמב״ם, חלילה בר מינן לא יבוא ולא יהיה אדם חולה בבית חולים. והוא בערס דווי, לפני מותו. אומר, תיגש אליו ותגיד לו, בוא תתוודא. עכשיו שאתה אומר, בן אדם מתוודות, הוא מפחד. בואי לו, מה הוא אומר לי שאני מת? אומר הרמב״ם, תגיד לו, הלו, אני רוצה לגלות לך סוד. לא כל המתים מתוודים, לא כל מי שמת זכה להתוודות, ולא כל המתוודים מתים. כי אנחנו חושבים שאם מתוודים, אז זה כאילו סגולה למות. בדיוק כפור. תתוודא. תתוודא. זה זכות. אז אנשים מפחדים מזה. רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת. תשב אנוש עד דקה. עד דכדוכה של נפש. חדש ימינו כקדם. קדם ראשי תיבות קין דוד מנשה. בואו תספרו לו מי היה קין, הרוצח הראשון בעולם. מי היה דוד המלך? נכשל עם בת שבע. מי היה מנשה? זה היה אחד שעבד עבודה זרה והכשיל את כל עם ישראל בעבודה זרה. כל השלושה האלה חזרו בתשובה והתקבלה תשובתם. קין עשה תשובה, המדרש אומר, פגש אותו אדם הראשון, אמר לו, מה נעשה בדינך? אמר לו, עשיתי תשובה והתכפר לי. אמר לו, מה? כזו גדולה היא התשובה, ואני יושב בתענית 130 שנה. ראותי, האדם הראשון התענה 130 שנה. אנחנו צריכים קודם כל לחיות 130 שנה בשביל להתענות. 130 שנה עשה צום! וכששמע את גודל התשובה, אמר, בשביל מה צמתי? אמר, מזמור שיר אל יום השבת, שהוא שמע את התשובה. אז אפילו לרוצח יש תשובה. וגם לאחד שחטא ונכשל באשת איש. וגם לאחד שחטא ונכשל בעבודה זרה, והחטיא אפילו את האחרים. אתם יודעים? מנשה מה עשה? מנשה היה מחטיא את כולם, לא הרשה לאנשים לעבוד את השם. רק העבודה זרה. אתם יודעים מה קרה לו? מלך אשור תפס אותו, והכניס אותו בתוך דוד. אתם יודעים מה זה דוד? וואחד דוד. כשאתה מכניס בפנים בן אדם, אתה מתגן אותו. שם אותו בדוד והתחיל לתגן אותו. אמר לו, אני מתגן אותו. תראו מה הוא עשה, תראו כמה כזה שבחור מקבל אדם בתשובה, אפילו חוצפן. הגמרא אומרת, חוצפה כלפי שמעיה מעניה. חוצפה כלפי הקדוש ברוך הוא מועיל. אתם יודעים מה הוא עושה? עכשיו הוא מתחיל לרקוד, יהיה לו חם, הוא רוקד דעש של תימנים. הוא עושה ככה, אלוהי עמון ענני! איזה עמון ואיזה אפרסמון. מי יענה לך? אין אף אחד בבית, אין שם כלום. שוגע. אלוהי מצרים! אלוהי מואב! אלוהי כמוש! אלוהי דרוב! אלוהי זרוב! אין משהו שהוא לא הזכיר. תשמעו מה בסוף הוא אומר, החוצפן הזה. אני במקום הקדוש ברוך הוא הייתי מרסק אותו. אבל הקדוש ברוך הוא רחמן. אתם יודעים מה אומר בסוף? טוב, תראה. לא יודע אם אתה שם, אם אתה קיים. תראו איזה חוצפן. אבא שלי לימד אותי שיש אחד שקוראים לו אלוהי ישראל. ואתה, הוא קיים, הוא שמו קיים, וכזה נכון. אתה יודע מה, וואלה, שחק אותה. אם אתה קיים, תענה לי. ואם לא, סימן שאתה כמו אלה, כמו כל אלה שהזכרתי. אני במקום הקדוש ברוך הוא לוקח את הסיר, ווואלה, מטיס אותו לג'הנם. אתם יודעים מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, ויעתר לו השם, כתוב בפסוק, ויעתר לו השם וישיבהו ירושלים עלי מלכותו. ויעתר לו ויחתר לו השם. לא ויעתר ויחתר. מלמד שחתר הקדוש ברוך הוא חתירה מתחת כיסא כבודו, וקיבלו בתשובה למי? למנשה. למה? כי מלאכי השרת סגרו את כל הרקיעים מפני תפילתו של זה. הוא זה פושטק הזה, הרשע הזה, העבריין הזה, החצוף הזה ככה מדבר, מגיע לו לי. הקדוש ברוך הוא אומר, סגרו את הרקיעים, הבן שלי כפר עליך פה. מה אתה עושה ריבונו? שתפחלע אותו. זה הבן שלי, משוגע. זה הבן שלי, חיכיתי לו שנים שיחזור. מה קרה? איך השיבו אותי ירושלים על המחותו? אומרים חז"ל. הסיר, שהוא היה יושב בפנים, אף באוויר, נהיה כמו חללית. רבותיי, מהשור, הסיר הזה אף ונוחת בירושלים. תגידו לי, אם סיר אף והוא נוחת, מה, יש לו מצנחים לרדת לאט? היה צריך לרדת למטה, בבם, להתרסק כולו. לא, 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 הוא יורד, יש לו עכשיו נחיתה. רכה, הוא יורד. פתאום רואים סיר בירושלים. מעניין מי שחר, שהלך סיר צ'ונט לחבר'ה פה. פתאום רואים, יוצאים בפנים, המלך מנשה. מה זה? איך עפת? מאיפה באת? אמר להם, אני בעל תשובה. מה קשור בעל תשובה לזה שעפת? תספר לנו. אמר להם, אני בעל תשובה.
אני הזכרתי כל עבודות זרות בר מינן, שם ימחל לי, התחיל לבכות. ובסוף הזכרתי אותו באיזה גאווה, באיזה גסות רוח. וענה לי, והיה בוכה. וככה חזר בתשובה. אתם יודעים מה הזוהר הקדוש אומר? קיבלו את מנשה או לא קיבלו את מנשה? אומר הזוהר הקדוש, דע לך, היכל של בעלי תשובה בשמיים, מי בראש היכל בעלי תשובה? מי זה הראש הישיבה שמה? מנשה בן חזקיה המלך. ואדם יכול להגיד לי, תשמע, מה יש לשמוע? והאומר הכתב והשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה זה אין מספיקים בידו? לא נותנים לו שיעת הדשמיה, אבל אם ידחוק ודאי ייכנס. ורבותיי, יש כאלה, אומר בעל התניא, תקשיבו טוב, אומרים, עזוב אותך, נו, אני הכתב והשוב אני. למה? וואלה, תראה, מיליון פעם עשיתי תשובה, והבטחתי לשם שאני אהיה טוב פעם הבאה, ועוד פעם חזרתי על כל השטויות שעשיתי. ככלב שב על קאו, כן, כסין שעונה בעיוולתו. אתם יודעים מה הפירוש? מסביר רבנו יונה. רבנו יונה גירונדי בספרו שערי תשובה. הוא מסביר, תראה, מה זה ככלב שב על קאו? הכסין שעונה בעיוולתו, מה זה שעונה חוזר? בן אדם כל יום הולך עושה עבירות. עשית את העבירה הזאת אתמול, מה עכשיו? ראית שזה שטויות. בטח היום זה יהיה יותר טוב. אז זה דפוק, טוב. מחר. היום היה יותר טוב? לא, מחר יהיה יותר טוב. כל יום, מחר, מחר. די! אומר רבנו יונה, אתה יודע מה זה כלב שבל כי הוא אומר, כלב בר מינן חוץ מכבודכם, מכבוד המקום מכבודכם. הכלב אוכל דברים מאוסים. כלב אוכל דברים גם מלוכלכים. עד כדי כך שבהלכה, בשביל לדעת אם דבר שהוא חמץ, אם הוא יצא מגדר חמץ או לא יצא, בודקים אם הוא ראוי לאכילת כלב. זה ההגדרה. אם הוא יצא מאכילת כלב, גמרנו. זאת אומרת, זה הדרגה הכי למטה. רבותיי, אומר רבנו יונה, לא די שהכלב אוכל דברים מאוסים, אלא עוד שמקיא אותם, זה עוד נהיה יותר מאוס, חוץ מעיים הלב, ואז הוא אוכל את זה עוד פעם. אומר, זה ככלב שב על קיאו. מה זה שב על קיאו? הוא אוכל את הקיא שלו. ככה בדיוק זה, הקיקסיל שונה בעיוולתו. אז מה הבן אדם בא ואומר? תשמע, אני אין לי תקנה. למה אני כל פעם מבטיח לקדוש ברוך הוא ואני לא מצליח? האם זה נקרא אכן, רבותיי, האומר הכתב והשוב, אומר בעל התניא, שטויות ואפלים, זה לא הכתב והשוב. הוא באמת התכוון. כשהוא עשה תשובה, הוא באמת התכוון, פעם הבא להיות יותר טוב. נפלת עוד פעם, עוד פעם תעשה תשובה. אז מה זה נקרא הכתב והשוב? אומר בעל התניא, זה משהו אחר לגמרי. הכתב והשוב, פירושו של דבר שאדם חוטא בכיסוי של תשובה. מה הוא אומר? אין לי בעיה לחטוא. אני לא מפחד מלחטוא. אני אכתב, אחרי זה אני אעשה תשובה. הוא חוטא בגלל שיש תשובה. זאת אומרת, על זה הוא נשען. הוא אומר, אין בעיה, חוטאים ועושים תשובה. זה לא מספיק מידו. אבל אותו אחד שהלך, ובאמת כאב, ובכה, ובאמת באותו רגע הוא החליט לא לעשות. נפלת עוד פעם, עוד תשובה. כמה פעמים נעשה תשובה? מיליון? מיליארד. שבע ייפול צדיק, וכאן. מה זה שבע? שבע זה לא דווקא שבע. 700, 7,000. כאן. קום, נפלת, קום, נפלת, קום. מה שאת אומרת? ראיתם פעם אחת, אתה הולך בדרך הביתה, יורד גשם, כל הרחוב בוץ, אתה רואה בן אדם שוכב בתוך הבוץ. הלו? היי, דרום, חרבן. קום, מה אתה עושה? מה, לך הביתה? לא, עזוב אותי. מה עזוב אותי? לך הביתה? לא, למה קרה? למה אתה לא קם? עזוב, עד פה, משם, מהסופר, עד פה, כבר נפלתי 6 פעמים, עוד פעם אני פה, נשאר פה. אבד, תשאר פה הביתה. הציפור עוד פעם, תגיע הביתה משוגע. אז הקשקוש הזה. נפלתי, קמתי. דוד המלך אומר, כי נפלתי, קמתי, כי ישב בחושך, השם אומר חז"ל, אם לא נפלתי, לא קמתי. אם לא ישבתי בחושך, השם לא היה אור לי. מאיפה בא האור? מהחושך. חייתני מיורדי בו. את יודע איך קיבלתי חיות, אומר יוסף לקדוש ברוך הוא, פרשה שלנו, יוסף הצדיק. מיורדי בור, מזה שנפלתי לבור, מהנפילות שלי, מזה חייתני, מזה אני קמתי לתחייה. דוד המלך היה בעל תשובה. רבותיי, מי שבעל תשובה, מהנפילות שלו עושה קישוטים. עושה קישוטים. איי, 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 ריבונו של עולם, אני לא מתייאש. אתם יודעים, רבותיי, בן אדם שנמצא בצבא, והוא הצליח להילחם עם המחבלים, והוא נפצע. אם הוא נפצע, אז מה, זה ביזיון? והוא ממשיך ללחם מהפציעה. ונפצע בעוד יד. ואחר כך אפילו פגע לו כדור בגרון, והוא רץ, אתם יודעים, בורח לו אוויר, הוא שם את האצבע פה, הוא חכר, אבל כשהוא סוגר בשביל לנשום, אתם מכירים את זה? בר מינן. והוא ממשיך ללחם עם יד אחת. מה הוא נקרא האיש הזה? אתם יודעים, קראו לו בצבא? גיבור ישראל. מה גיבור? לאף, וואלה, פגעו בו. מה?
מה זאת אומרת? זה במלחמה. כי תצא למלחמה על אויביך, זה מלחמת היצר. יצר פוגע? הוא בטח פוגע. פעם אתה פוגע בו, פעם הוא פוגע בך. מי זה הלוחם האמיתי? פצוע, מקוסה, חורה דבחרה, הוא ייקה אותי. אני לא עזוב, תעשה מה שאתה רוצה. אני נלחם עד טיפת דמי האחרונה. רבותי, יצר רע זה אלוף העולם. אני רוצה לספר לכם משל שאני פעם בניתי אותו בראש שלי, תראו כמה הוא אמיתי. איש אחד, פעם הלך לים. הולך לים, כל בוקר לדוג, יום אחד הוא קם, יוצא לים, מגיע למזח, אתם יודעים, הוא סוחב איתו ביד, כיסא מתקפל, תרמוס קפה, סיגרת מלבורו אדום פה, ויש לו את הבוס שלו עם הזה, וכמה עוגיות ככה, עוגיות טובות לקפה, מגיע לים, פותח את הכיסא המתקפל, יש לו כזה מעמד, הוא מכניס אותו, מכניס את הבוס בפנים, הוא פתח אותו, שם אותו בפנים, מוזג לעצמו כוס קפה, ומציץ סיגריה, מעשן, עושה עיגולים. עיגולים הוא עושה. מסיים את העניין, גמר לשתות את הקפה של הבוקר, נרגע, הלך, הוא לא דאגים, הוא לא פרייר, זה לא טירון דאגים, בצק או עם טירס. הוא דאגים תולעים. הלך ליד הסלעים, חפר, הוציא תולעים כמו קבל מעריך, כאלה. כל אחד בן פורת יוסף, שצבח שמו לעד, שיהיו חזוניש. זה כמו כנף פתיל תחלת זה, כל אחד כזה. לקח את התולעים, אל תראי תולעת יעקב. הוא חותך אותם. אתם יודעים, אחד הפלאים שבבעל חיים הזה שנקרא שלשול, הפלא בדבר הזה, אם תחתוך אותו לשמונה, כל חלק ילך ויגדל. כולם יחיו. פלא פלאות של הקדוש ברוך הוא. זה אחד הפלאים שבטבע. פלא, השתבח שמו איזה עולם. הוא לוקח את התולעת, חותך אותה, והוא פותח את הבוס, אתם יודעים איך זה מורכב, בוס ארוך 6-7 מטר, חוט ניילון, כמובן חוט דייק טוב, ויש לו שם למעלה מצוף, מתחת לזה יש את המשקולות, ולמטה יש 3-4 קרסים. והבחור שלנו, חברמן, לוקח את הקרסים, מכניס תולעת חיה, בתוך הקרס הראשונה, עוד אחת בשנייה, בשלישית וברביעית, ולתוך המים. עכשיו מסתכלים על המצוף, מתי שיש שקיעה, אפשר להתפלל מנחה. רק נראה שיש שקיעה. הבן אדם אבסוד, עומד עם הזה, בוס, אתם יודעים, מי שרוצה לדוג צריך סבלנות. מי שלא אין לו סבלנות, שילך הביתה. דייק צריך סבלנות. דייק זה מרגוע. אתה יושב, לדוג, השתבח שמו לעד זמן. וגם יש לך זמן להתפלל. שלח איזה דג לשבת, איזה לוקוס ככה, השתבח, יוכל לעד, משהו טוב. הוא יושב, מדליק עוד סיגריה, מבסוד מהחיים. בואו ניכנס רק שנייה לתוך המים. בואו נהיה נשיונל ג'אוגרפיק. בואו ניכנס למים. מה קורה בתוך המים, רבותיי? חוטים עם קרסים ותולעים מתפללות 18. הם חיות. מה הם עושות התולעים לדג? אתם יודעים? התולעת אומרת לדג בוא תאכל אותי. אם תאכל אותי, זה ששלח אותי יאכל אותך. בוא. רבותיי, מגיע הדג צעיר עם קוצים. תספור את קוצים, עגיל באוזן. וואה, חי שלי, אוכל בחינם, יאללה, שחק אותה. טס לכיוון ה... התולעים שמתחתם יש קרסים. שלמה המלך אומר, כי חינם, תקשיבו טוב לפסוק, כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף, צוד צדו לנפשותם. מה זה? אומר שלמה המלך, הרשת של הציידים שתופסים עופות, הם שמים בפנים דורה, חיטה, פירורי לחם, העוף מלמעלה בא, וואו, מה אומר העוף? חינם, אוכל בחינם. חבר'ה, ללמד לכם סוד, אין מושג כזה בעולם חינם. אם זה בחינם, תחפש את הרשת שיש מתחת. יש רשתות שיווק, כולם רוצים לדוג אותך ברשת. רשת קופ, כולם רוצים לדוג אותך. רשת, מבצע, אתם יודעים מה זה מבצע? רשת תיבות, מוכרים ביוקר, צוחקים עליך, מבצע. אל תדאג, אנחנו נעקוץ לך מהדלת השנייה, מבצע, רק תבוא, תקנה, מבצע, תבוא, תחכה לעקיצה בסוף, אל תדאג, אנחנו ניקח לך את מה שהרווחת פה משם פי ארבע, אבל תבוא. טובי המוחות עובדים איך לתפוס אותנו. רבותיי, והעוף הזה מלמעלה, עין שלי, אוכל חינם. אין חינם, טיפש. העכבר רואה את הגבינה הצהובה בתוך הבלקון, יא! מיקי מאוס, מיקי מאוס, הוא מאוס לגמרי, משוגע לגמרי. איפה אתה הולך אכבל? אברהם, אל תלך ישם, יבוא זאב, יאכל אותך אהב. מה אתה נכנס? נכנס בפנים, איזה גבינה! הדלת נסגרה. עוד מעט אתה הולך לטבוע בדלי מים. צללו כעופרת במים.
מה אתה משוגע? יש חינם בעולם? אין חינם. רבותיי, אין חינם. כי חינם מזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף. אומר שלמה המלך, אתה יודע מה האמת? צדו לנפשותם. אתה יודע באיזה מחיר? זה לא היה בחינם. הם שילמו על זה בחיים שלהם, בשביל לאכול גרגיר חיטה. הדג הזה בא במהירות, לקחת את התולעת, שהוא לא יודע מה מתחבא מתחת לתולעת. מי יוצר אותו, רבותיי? פתאום מגיע איזה ספמנון גדול, שחור עם זקן דוסי, מבני ברק. יאללה, לאן אתה הולך? אין תניך, יאללה עוד פעם הדתיים. יאללה, חיה, חיה ותן לחיות. יאללה, חפף, חפף, תן לנו לאכול. רגע, אתה רוצה להגיד שאתה הולך לאכול שם? כן, אוכל לאכול שם, יש לך בעיה? עוד פעם הדתיים אתם משתלטים, עוד פעם כפייה דתית. הוא אומר, איזה כפייה משוגע. אתה לא מבין, אני בן 100 שנה, אני מכיר פה כל נקיק, אני מכיר פה כל שונית אלמוגים, אין דג שאני לא מכיר. אני זוכר את ההורים שלך, איך הם מתו, את הדודים שלך, אני מכיר פה את כולם. אני זקן, אני חכם. תדע לך, אתה רואה שם את התולעים שזה זאת? נו, נו, בוא נשמע את הג'יזבטים של החרדים. נו, נו, מה, מה? מה יש לכם עוד לספר? לא, תקשיב טוב. תולעת הזו שאתה רואה אותה, מתחת יש קרס. מעל הקרס יש חוט. למעלה, מעלינו, מעל הים, יש יבשה. יש עוד עולם. שם חיים בני אדם, הם הולכים לשניים. יש להם חוניות, טרקטורים, מטוסים. הם שולטים על בעלי חיים הגדולים, על הגמלים ועל הפילים, על הזברות ועל הג'ירפות. בואי נע! הוא יושב שם והוא מחכה רק שתאכל. איך שאתה אוכל? הוא נותן מכה, נכנס לך קרס בתוך השפה, הוא מעלה אותך למעלה מעל המים, והוא שם אותך על המנגל. תזכור. אתם הדתיים, השתגעתם לגמרי. נו, נו, אתם ראיתם יותר מדי סרטים, השתגעתם לגמרי. איזה עולם? אבא לימד אותי שחוץ מהעולם הזה אין עוד עולם. לא טיפש, יש עוד עולם למעלה. אוי ואבוי לך. טוב, תודה, תודה, יאללה, חפף. שמענו, דפקת לי את המוח, דח מוחי, יאללה, לך. גמרת? אמרו, תקשיב טוב. ברגע שאתה תתפס, תצעק לי, סבא, סבתא. דודה, דוד, אני לא אוכל לעזור לך. אל תעזור ואל תפריע, עשה, שיגעת את המוח. מה אני אעשה לך? אני כואב את כאבך, אני כבר רואה אותך על המנגל. תראה איזה תולעת חמודה, מה אתה רוצה? ואין, רבותיי, הוא בא במהירות ומכניס את הפה שלו בתוך התולעת, אבל למעלה, כבר זה שישב שעה וחצי, כבר התייבש לו המוח מהשמש, מחכה לאיזה דג אחד, והוא פתאום רואה שקיעה, קלק! הוא נותן מכה, והדג מרגיש, היי, מה זה? מה זה? מה, הוא באמת צדק? אני לא מאמין! פתאום מרימים אותו מעל המים, והוא רואה יבשה. הוא זז! עזוב אותי! מי יעזוב אותך, יא אהבל? אני שעה וחצי מתייבש בשמש, חכה לדג, אני אעזוב. אתה נפלת על השכל שלך! עזוב אותי! עזוב אותי! אבל די הוא מביא אותו עד אליו, תופס אותו, ומוציא לו את הקרס מהפה. אתם יודעים בדרך כלל מה קורה? כשהוא הוציא לו את הקרס מהפה, גם התולעת נשארה, הוא אפילו לא הספיק לאכול לאהבל הזה. אתם מבינים? לוקח את הדג והוא עזוב אותי! סבא! עכשיו גם סבתא לא תעזור לך. שם אותו על משטח, לוקח מבוט, דופק לו בראש, עזוב אותי! עזוב אותי! נקה לו את הקסקסים, פותח את הבטן, מוציא את המעיים, זורק למים. מי אוכל את המעיים שלו? חברים שלו, דודים שלו, אוכלים הכל. ומה אחרי זה? שמים אותו על המנגל, מתגנים אותו, אומר, סבא חם לי. אתם שמתם לב כמה המשל הזה אמיתי? רבותיי, צייד הרמאי, יצר הרע. בוא תאכל, בחינם, בחינם. חינם, בוא חבר'ה, חינם, הכל לא צריך מצוות, לא תורה. להיות עם חופשי בארצנו, תעשה מה בא לך. אח שלי, מעל העולם הזה, יש לנו יצר הרע שהגיע לפה, הוא עומד עם חכה. הוא מחכה לרגע שתאכל מהפיתיון. הוא מחכה לרגע. ומעל העולם הזה יש עוד עולם. ששמה סופרים את כל מה שעשית. יש שם למעלה עוד עולם, רבותיי, העולם הזה זה עולם של גוף, ושם העולם הנשמות, ואנשים לא מתים, לא תתבלבלו רבותיי, לא מתים, זה בלבול, לא מתים, הילודים למות והמתים נחיות, רבותיי, אחרי שאדם מת, רק אז מתחילים את החיים. ואתה רוצה שם להיות אבוד חלילה? ומה אחרי שהוא מת? כל הכסף שהוא אסף, כמו המעיים של הדג, מי אוכל? חברים שלו, משפחה שלו.
עבדת קשה כל החיים. על מה? שישאר לאחרים, ועזבו לאחרים חילה? הגמרא מספרת על רש לקיש. רבותיי, רש לקיש, אחד מהאמוראים הגדולים, שלפני שנפטר הוא בדק לראות מה נשאר לו, שהוא משאיר ירושה לילדים שלו. אנשים היום משאירים ירושות, וואו, הוא משאיר לילדים. ובסוף הילדים רבים על הירושה, יש כאלה גם כללים אותו, למה לא ישאיר מספיק כסף. הרבה רש לקיש מסתכל והוא רואה שהוא השאיר לפני מותו קאבה דמוריקה, 50 גרם קורקום. אתם יודעים מה הוא אמר? וואו, השארתי הרבה ועזבו לאחרים חילה. מה? מה יעשו 50 גרם קורקום? בביצה הראשונה שישימו את זה ועזבו לאחרים חילה. אדם עובד ועמל על העולם הזה, מה אם העולם הבא שלך, בן אדם? ואני רוצה לומר לכם יותר מזה, מי שיש לו עולם הבא, יש לו גם עולם הזה. בדרך כלל, מי שאין לו עולם הבא, גם עולם הזה אין לו. צדיקים בארצם ירשו משנה, כך אומר הפסוק. הצדיק יורש בארצו, בארץ הזאת, בעולם הזה, משנה. משנה זה מלשון לחם משנה, כפול. עולם הזה בעולם הבא. צדיקי רשעים משנה שברון שברם. זה נשמע כמו צרפתי, שברון שברון. לא, רשעים משנה שברון שברם. משנה עוד פעם, שברים. פעמיים, כפול, שבור. בעולם הזה שבור, בעולם הבא שבור. גם עולם הזה אין לו. שלמות זה תורה. שלמות זה תשובה. לא להיבהל מנפילות. לא לתת לנפילה לקרות, אבל אם לא הצלחת, פעם הבאה נצליח. לא להתייאש. רבותי, ייאוש שלא מדעת. יעקב אבינו נלחם באבק הזה. אבל פגעו לו בכף בתמחין דאורייתא, התמחין דאורייתא, התמיכה הזאת של ללכת לשיעורי תורה, פגעו בזה. אתה אומר לאנשים, בואו לשיעור, בואו לשיעור תורה, בוא תפתח את האוזניים שלך. מתחיל העץ הרע, טוב נראה, לא היום, אולי שבוע הבא. זה המכה הכי גדולה. רבותיי, עצלות זה דבר נורא והיום. אתם יודעים, מישהו סיפר לי סיפור מאוד יפה. היה איזה אדם אחד, היה עצלן מת. הוא כל היום רק יושן. ראיתם, אתם מכירים את הבעל החיים שנקרא עצלן בטבע? עצלן עולה על העץ, יושן 23 שעות. 23 שעות ביממה. יורד למטה, אוכל משהו, אומר, וואה, אני גמור. עולה למעלה עוד פעם יושן. זה העצלן. זה היה בדרום בדיוק אותו דבר. מישהו שהגיע אותו שיבוא לבריכה, אומר, לא, איזה בריכה, אני יושן. בוא לבריכה, לקח אותו לבריכה, אבל מה עשה בבריכה? עשה שחיית גב ונרדם על הגב. המטומטם הזה, יושן. בטעת, הגיע איזה בן אדם אחד, קפץ למים ראש, פתאום גלו גלו גלו, מתחיל לטבוע, אף אחד לא רואה אותו, מחפש משהו לתפוס, באיזה מס תפס ברגל של זה העצלן ששוכב. עזוב לי את הרגל, אתה מפריע לי לישון, אתה מטומטם, מה לישון, אני מקים מים, תעזוב לי את הרגל. אחרי שעזב לו את הרגל, הלך תפס בשפה של הבריכה, יצא החוצה, אומר לו, בואי נה, אני חייב לך את החיים שלי, אני חייב לתת לך מתנה, אני חייב לתת לך, אמר לה, תתן לי מתנה, תשגר אותי, תן לי לישון, תשגר אותי, אני לא רוצה מתנות, אני רוצה לישון, תן לי לישון, אני יודע כמה תשאל, חכה, אמר לו, אני יושן בלי הפסקה, טוב, אני רוצה לתת לך מתנה, עזוב אותי, רוצה מתנה, עזוב אותי, אני לא אבטח לך, אתה הצלת לי את החיים, עזוב אותי, סוף אומר, אתה יודע מה, תביא לי מתנה, אבל מה שאני אומר לך, תביא לי, אומר לו, כן, תביא לי סוס, וסולם וצפרדע, זה משוגע לגמרי, סוס, סולם, סולם, מה יעשה עם זה, זה משוגע לגמרי, מה יעשה עם זה? אמרו לו, טוב, אתה חייב לגלות לי למה אתה צריך. אתה רואה, אתה משגע אותי, אני רוצה לישון אותם, בבלי את המוח. לך, אל תביא לי כלום. לא, תגלה לי רק וזהו. טוב, אני מגלה לך ואתה עוזב אותי, עוזב אותך. אמרו, תראה, אני מאוד עצלן, ואני כל הזמן עייף. עכשיו אני צריך לחזור הבית, איך אני אחזור ברגל? השתגעת? אני צריך סוס. אבל אני עצלן, מה, אני אתאפס על הסוס? אני צריך סולם. אמרו, טוב, שמה הצפרדע? הוא אמר לי שכל הדרך תעשה... כזה עצלן, מת. גם את זה הוא צריך. אפילו את זה הוא לא יכול לעשות. רבותיי, לא נהיה עצלנים. עצלן זה בן אדם שלא חי. עצלן זה בן אדם מת. רבותיי, בקבר יושנים. בעולם הזה זזים. אם פה תישן, מה תעשה בקבר? ישעמם לך. ישנת מספיק, עוד פעם תישן שם. שם ינוח, הוא יגיע כוח. המנוחה זה שם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הכי מקרים. המלחמה שלנו היא מלחמה יומיומית. רגע, רגע. אתה ישן לו והוא ער לך. אתה שוכח שיש יצרה, אבל הוא אף פעם לא שוכח את המלחמה. והוא לא ישתוק. והוא יחפש אותך כל החיים. אתה ישן לו, אתה שוכח שהוא קיים, אבל הוא אף פעם לא שוכח מהקיום שלך. כשאתה ישן, כשאתה הולך, כשאתה מתפלל. איפה שאתה נמצא, בתפילה הוא איתך. כל מקום, אתה לומד תורה הוא איתך. הוא רוצה להוציא אותך. הוא רוצה שתאכל את הפיתיון שנראה חינם, אבל בסוף הוא יתפור אותך. איך קוראים לזה החבר'ה? יתפור אותך? יתפור לך תיק גדול שם למעלה.
אותו אחד שהוא השטן, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע. אז אותו אחד, הוא רק, הוא... איך קוראים לזה? סוכן כפול? זה מה שהוא עושה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו. רוצה לומר לכם שיש לכם זכות גדולה לכל אחד שהגיע לכאן. זכות גדולה. כל אחד שהגיע וישב ושמע, נמשיך רבותיי לקחת את הדברים האלה כחוי מחם דברים. זה העיקר. ללכת עם זה הביתה.